סמדר, אני דבר ראשון מבקשת ממך שתעלי לבן שלי את הציון. ציון כזה לא נראה מעולם במשפחה שלנו, וזה ברור שמה שלא בסדר בכיתה הזאת זה איך שאת מלמדת. אבל אני לא עשיתי כלום, כולם הפריעו בכיתה. למה אתם מתחייבים להאשים אותי? זה לא פייר. חיי היום-יום המקצועיים רצופים בקונפליקטים מסוגים שונים, הדורשים מיומנויות תקשורת ותפיסת תפקיד מגובשת. במרכז לסימולציה בבית ברל, אנו מקיימים סדנאות שנותנות כלים להתמודדות עם מצבים אלו, באופן שיקדם את מטרותיהם המקצועיות של המשתתפים ויהפוך את הקשרים הבין-אישיים שלהם למשמעותיים. המשתתפים בסדנאות מתנסים בקונפליקטים מחיי היום-יום שלהם מול שחקנים מקצועיים שמגלמים את האחר. ההתנסות הישירה מול השחקנים יוצרת מעורבות רגשית גבוהה ורותמת את הקבוצה ללמידה קבוצתית משותפת, בה הקבוצה מזהה את הצרכים והרגשות של כל צד בקונפליקט, מבררת פרשנויות ותפיסות מקצועיות עם דגש על מיומנויות תקשורת. משוב השחקנית שניתן בסיום הדיון משלים את הלמידה. אז שלום דני, לי קוראים מיכל, אני שיחקתי את ענבל, אמא של עומר. המשוב שאני אתן עכשיו באמת יציין את המיומנויות שראינו בסימולציה שתרמו ועזרו לי. הכלים שניתנים בסדנה מומשגים באמצעות מודלים שמבוססים על תיאוריות כמו תקשורת מקרבת, גישור, יישוב סכסוכים ומוטיבציה. הסדנאות מתקיימות באולפנים עם טכנולוגיה מתקדמת של צילום, הקלטה וחדרי צפייה, בהובלת צוות מיומן בעל ניסיון עשיר בהנחיה ופיתוח סדנאות לאוכלוסיות מגוונות. המנחים שלנו באים מעולמות הטיפול ויישוב סכסוכים, והשחקנים בסדנאות הם בוגרי בתי ספר גבוהים למשחק ועברו הכשרה ספציפית למשחק בסדנאות סימולציה. הסדנה מאפשרת למשתתפים לעשות את ולא רק לדבר על. הרפלקציה האישית והקבוצתית שמתקיימת מאפשרת שינוי תפיסות לגבי העצמי והאחר במצבים מורכבים, והמשתתפים יוצאים עם כלים פרקטיים להתמודדות עם קונפליקטים.